ולנושא המרכזי שלנו. מדי פעם מגיעים לכותרות מקרים בהם צה"ל פוגע בזכויות הפלסטינים ומפעיל כלפיהם אלימות קשה. אבל לדברי חיילים ששרתו בשטחים, הפגיעה האמיתית היא דווקא זו הקטנה, היומיומית. כתבתה של דפי אמון. בתזמון ספק ציני, אולי מקרי, למחרת יום הנכבה, התאספו בנמל יפו 300 איש לערב עדויות חיילים שוויתרו לראשונה על מעטי האנונימיות. זוהי עליית מדרגה בניסיון של הארגון להביא לחברה את מה שהיא לא רוצה לשמוע, איך עובדת מערכת השליטה בשטחים בזמן שגרה. רוטינה מתמשכת של פגיעה באוכלוסייה שלמה. שוברים שתיקה זה ארגון של חיילים משוחררים, חיילים וחיילות. מה שאנחנו מנסים לעשות זה בעצם להציג את הסיפורים שלנו, חיילים והחיילות שבסופו של דבר היו הידיים של המדיניות שמיושמת בשטחים. קיצר, הרעיון הוא להגיד שהעדויות האלה זה לא באמת ככה, והאנשים שמאחוריהם, זה שהם אנונימיים, זה כנראה כי הם לא כל כך קיימים, או שזה ככה ככה. האמינות מוטלת בספק. אז הנה אני כאן, הנה הפרצוף, הנה השם. אני אסף פולק מראשון, זה הפרצוף, הנה כולנו פה, לכולנו יש שמות. המקום שאני רוצה להדגיש הוא איך אלף מקרים סתמיים שלא מגיעים לחדשות, של עיכובים, של סתם קפה, של מקרים של יום יום, שלא מתעכבים עליהם, יכולים להיות הרבה יותר גרועים מהפעולה החריגה, שהפעולות החריגות גם הצבא מטפל בהן. הפעולות שהלא חריגות זה הצבא עצמו, זה מה שאנחנו עושים. הפעם השתיקה נשברת, ולא על ידי רשתות זרות. זה לא גולדסטון שיושב על הבמה, אלו הם החיילים שלנו, שמבינים שהנוכחות הישראלית בשטחים גורמת לעוולות יומיומיות. במילואים האחרון שלי, הממפי העביר לנו תדריך מאוד מפורט על כל מה ש... כל האירועים שיכולים לקרות וכל התגובות, ומתי פותחים באש, ועל מי פותחים באש, ולאן פותחים באש, ואם תורי למרכז מס, או יורה ברגליים, כל הסיפור, וסיכם את דבריו ב, אבל אל תשכחו שאנחנו נמצאים פה עם אנשים, ומה הדבר, מה שחסר לנו, במילים האלה, מה שחסר לנו זה שמישהו יירה פה באישה בהיריון. ובאותם רגעים הרגשתי גאווה וכבוד לשרת תחת הבן אדם הזה, שכאילו מזכיר לחיילים שלו, וואלה, אנחנו עובדים עם בני אדם. בתוך כדי שהמחשבה הזאת עוברת לי בראש, אני שומע אותו ממשיך את המשפט ואומר, כי אז יבואו כל השמאלנים ובגץ ובצלם וארגוני זכויות האדם ויעשו לנו טררם, וזה הדבר האחרון שחסר לנו. רוח הדברים הייתה כזו שבאיזשהו שלב היינו נכנסים לתוך הכפרים, וזה כבר תרחה להתחיל להחליף את המתאם של הכדורי גומי, ומה שקרה בסוף זה שהיינו יורים אש חיה בקלות, אפילו בלי פקודה מפורשת הרבה פעמים, הרבה פעמים מעל הראש, במה שנקרא לחומת מפגש, שזה באזור הראש. נהרגו ככה שניים, שני פלסטינים בתקופה שהיינו שם. כדי לשלוט צבאית על 2.5 מיליון אנשים, צריך להיכנס לבתים ערב ערב, צריך לעמוד במחסומים ערב ערב, יום יום, צריך לעשות אלמנות קש כל יום, כל הזמן. האמת היא שבגלל שזה היה אירוע חריג מבחינתי, שבאמת פגעתי פיזית בבן אדם, זה היה די קשה. אבל כחלק מהאדישות הכללית שהחלטתי שאני נמצא בה, זה עבר די מהר לסדר היום. בערך הפנים היחידות שאני זוכר מהשירות שלי, של ילדה בת 5, שאני מסתכל עליה ומנסה להגיד לה שאני חייל טוב, שלא תפחד ממני, חייל טוב, פשוט באתי לקחת לה את אבא. כלומר, זה על הפנים, אין לי מושג מה אני יכול לעשות עם זה, חוץ מלספר את הסיפורים, אבל ברור שאני מאוד מוכזב מעצמי בדבר הזה.